שמחה שנבדך כל הארץ.
אחר כך שרנו ימין ושמאל תפרוצי כנגד מלכות ודוד, בן פרצי. אחר כך דיברנו על עולכם ודבכם לרצון המזבחי. זה יצא. עשית לו ככה, ויצא משמיים שבדיוק שיר אחרי שיר, לפי הסדר הזה. אתה איך לא יכול לדעת. אני אומר לך, עוד לא נחזור מה שאמר. מלכות שמיים. אלעזר בנו, הביא לאבא את הדף הזה, אמר לו, אב, זה נכון לבקש על זה, לצעוק על זה? לא, מה כתוב לך? הנה, ככה כתוב, זה... דבינו. אליון על כל הארץ. מצאו את השם אלוהים את דוד מלכה, מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בניין בית המקדש. לא נחזור לך. אז אבא עשה ככה. הביאו לכל הערים. וזה מה שעשינו בעצם. אמרתי ללעזר, זה בדיוק מה שעושים עכשיו. אבל כיוונתי בשיר הראשון, מלכות שמיים, וידו וידו וידו, כדע שמך, השם על כל הארץ. טוב, אמרנו בוא נראה מה השיר הבא. השיר הבא, ימין ושמאל יפרוצי, בן ישי, בן פרצי. מלכות בית דוד. השיר השלישי, עולתם וזבחם לרצון למזבחי. בינה בית המקדש. מה אתה אומר? בית תפילה יקלו. ברור שכיוון. ברור שכיוון. ברור שכיוון.